פלנטר? דורסי. דורסי? פלנטר, לא? אוקיי. יש לנו גם פלנטר וגם דורסי בהליכה. מה יותר משמעותי? אנשים יכולים ללכת עם דרופפוט, אבל זה מאוד קשה. בדיוק. הם עובדים מאוד קשה לזה. אם יש לי איזושהי בעיה בשרירי המדור הקדמי, וטיביאליס סנטרו לא עושה את העבודה שלו מאיזושהי סיבה, ואין לי דורסי פלקשן כמו שצריך, אבל פלנטר רפלקסורים עושים את העבודה, שרירי המדור האחורי, גסטרוקנימיוס, אולאוס, הם דוחפים את הרגל ומאפשרים איזושהי התקדמות על הקרקע. אבל הדבר אני אלך עם דרופפוט, אבל... נופל קדימה זה פלנטר בעצם. כיוון שזה שם נופל קדימה זה פלנטר. עצם העמידה זה פלנטר. יפה. גם הפלנטר פלקסורים גם מחזיקים אותנו בעמידה והם גם דוחפים אותנו קדימה. וגם אם יש איזושהי פתולוגיה בדורסי פלקסורים, עדיין אפשר איכשהו להסתדר מבחינת הליכה. כמובן שזה גם חשוב. אבל פלנטר פלקסורים הם מהותיים יותר, וגם טווח התנועה שם הוא גדול יותר. בדורסי פלקשן, במצב תקין, יש לי פחות או יותר 20, כאשר מבחינת הליכה הפונקציה היא 10 מעלות, ובפלנטר פלקשן אני יכולה להגיע עד ל-50 מעלות, אצל רקדניות בלט זה בכלל יכול להגיע כמעט ל-90, אבל במצב תקין 45-50 מעלות, כאשר הטווח הפונקציונלי להליכה הוא 25 מעלות. אוקיי, אז יש לי בין 25 ל-10 מעלות בהליכה, זה כל מה שאני צריכה למטרת הפונקציה של הליכה. עמידה עוד פחות, בעמידה אני פשוט צריכה להחזיק